חברי מכון ז'בוטינסקי היקרים, בוקר טוב לכל חברי מתג היקרים. ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, תוכנית המשותפת עם מכון ז'בוטינסקי. אני מצפה באופן אישי מאוד, בעניין מאוד מאוד גדול לתוכנית היום, וגם האמת די מתרגש לקראתם, ולו בזכות, היו כאלה שאומרים בגלל, אני אומר בזכות האורח שירצה בפנינו היום. זכות גדולה לנו שאריאל, שפרופסור אריאל אלדד מתארח אצלנו. תודה רבה לך שאתה הגעת למחוזותינו. וגדעון, אני מעביר לך את שרביט הניצוח, בבקשה. אז תודה לך, ומאחר שאנחנו לאורחים ראשונים, כמו פרופסור אריאל אלדד, גם נותנים ככה את המעטפת, אז פרופסור אלדד, תודה לך על ההצטרפות לקהילת מתג, שכפי שאתה כבר חווה בדקות האחרונות, קהילת מתג היא קהילת משפחה. היא מאוד שונה מהרבה מאוד תוכניות זום או מפגשי זום שאתה התארחת, והיא מפעל של אהוד שפירא ואריק אופיר, שיזמו את המפעל המפואר הזה והמבורך לפני כשנה עם תחילת הקורונה. ואנחנו הצטרפנו אליהם לפני מספר חודשים בסדרת ההרצאות של ז'אבו ברשת, שאנחנו גאים להיות חלק ממנה, וכל פעם להתפתח לכיוונים שונים. אז ראשית, מודים לך שוב, אתה נתת הרצאה על ספרך החדש לפני מספר חודשים אצלנו בפעילות, ואנחנו נשמח גם להמשך שיתופי פעולה. אני אציג אותך בקצרה, אומר כמה דברים לפני שנתחיל, ואנחנו נאפשר לך את הבמה כמובן. אני רוצה רק ברוח זו של פורים לספר לכולכם על נקודת חיבור בין פרופסור אלדד ואביו, דוקטור ישראל אלדד, והלכי, לאברהם יאיר שטרן, מפקדו של הלכי. אנחנו חיפשנו בארכיון לקראת פורים איזושהי תמונה פורימית, ומצאנו תמונה של אברהם יאיר שטרן מ-1921, לפני כ-100 שנה, מחופש לליצן, לליצן עצוב, והגענו גם למכתב שהוא שלח מירושלים ב-1926, שבו כתב לדוד היקר שלו, ממה, שזה אברהם יאיר שטרן הכינוי שלו, לדוד הבשה, העתיד להיות שחקן. זאת אומרת, הוא העיד על עצמו, אברהם יאיר שטרן, על כך שהשאיפה המרכזית שלו הייתה להיות שחקן. ויש לנו גם תמונה שלו מהצגת הסיום שלו בגימנסיה העברית בירושלים ב-1927 כשחקן. מנהיג הלכי, מפקד הלכי, אחד מגדולי הלוחמים שנרצח על ידי הבריטים, חלם להיות שחקן, אבל המנדט הבריטי מנע ממנו גם את חלומו זה. לפרופסור אלדד יש הרבה כובעים והרבה מאוד כתרים, אבל אצלנו הוא נמצא היום על תקן של איש הגות ואיש רוח, שיספר לנו על שירתו של אורי צבי גרינברג, שעליו אני לא אומר אפילו לא חצי מילה, כי גם מנכ"ל בית אורי צבי גרינברג וגם פרופסור אלדד ידברו עליו. פרופסור אלדד הוא תת-אלוף בדימוס, קצין רפואה ראשי לשעבר, רופא ופרופסור לרפואה ואיש פוליטי, שאני לא יודע מה כוונותיו המדויקות במערכת הבחירות הנוכחית, אבל על כך לא נדבר הפעם, ועל כך אני גם לא אשאל מה כוונותיך ומה יומך. הוא כמובן גם פעיל מאוד בתקשורת הישראלית, גם בכתיבת מאמרי פובליציסטיקה וגם בתוכנית המשותפת יחד עם בן כספית, ברדיו 103 FM, תוכנית מאוד מעניינת, בייחוד גם שבן ואריה לא מאותו מחנה פוליטי, למרות שאביו של בן כספית בא כן ממחנה הימין. בצער זה, אנחנו רק נבדוק האם אסף, מנכ"ל בית אורי צבי. אסף איתן הוא בשם בית אורי צבי. בית אורי צבי, זה נהפוך אותו לקו-הורס, שנייה. אז עד שנהפוך את אסף לקו-הורס, נדבר על כך שהאירוע הזה הוא בסימן השותפות לא רק עם ערוץ הגמלאים, ולא רק עם מרכז סיור גליל מערבי, שמלווה אותנו הרבה הרבה חודשים, אלא גם בסימן שותפות חדשה, יחד עם בית אורי צביר גרינברג בירושלים, ועם אסף, מנכ"ל של בית אורי צביר גרינברג, שאני רואה אותך ממש ככה פורץ לשידור בתחפושת פורימית, אז אסף, הבמה שלך. אהלן, פורים שמח ותודה רבה. אני לא אגזול הרבה מזמנו של אריה, שהולך לעניין את כולכם, כמו שהוא יודע. אני קודם כל רוצה לומר תודה לגדעון ולאכסניה, ותודה גדולה גדולה לאריה שעוזר לנו
להרים את הנס ואת שיר הנס של אורי צבי. אני מזמין את כולכם, את כל מי שכאן נמצא בזום, לעקוב אחרי הפעילות של בית אורי צבי. פעילות מעניינת ונהדרת גם בדיגיטל. זהו, אם עוד לא שתיתם כוסית, אז אני ממליץ, כדאי, זה פורים, וזה רק יעביר לכם את ההרצאה של ארי, שבטוח תהיה מרתקת יותר בכיף. זו הרצאת מבוא, זו הרצאה מה שנקרא אורי צבי למתחילים. כשתסיימו אותה, תוכלו לצלול לתוך האוקיינוס האדיר של היצירה של אורי צבי, שרק הלכה והתרחבה עם יוצרים נוספים, צעירים, בועטים, חדשים. היצירה של אורי צבי חיה ובועטת, ואני מזמין את כולכם לקפוץ על העגלה ולקחת חלק. אז תודה רבה לכם, ותודה לאריה, ותהנה. תודה, אסף, תמשיך עשייה משותפת לפרופסור אלדד. רגע, עוד שנייה אחת ברשותכם. איפה אתה נמצא? איזה ערים מאחוריך? אסף. הרי יהודה, בבקשה. תראי לנו רגע את הנוף, שנהנה יחד איתך, נהנה רגע מהנוף. הרי הארץ היא של כולם. כן? האמת שאני ואריה נמצאים במרחק של 300 מטר בקו אווירי. הוא אמנם ספון במשרדו, שהפך להיות עמדת השידור הפרטית שלו. אבל אני כאן בחוץ, בבקשה, אתם רואים את ירדן, אנחנו ממש ממש מעל ואדי קל, נחל פרת. איזה יופי, תודה לך. אורי, זה כפר אדומים? אורי, זה כפר אדומים, כן. אוקיי, אז תודה אסף. אריה, בבקשה. בשמחה. בוקר טוב, פורים שמח. תודה רבה על האפשרות להציג לכם שיעור מבוא בשירת אורי צבי. הזכרתם את אברהם שטרן יאיר, שרצה להיות שחקן. עכשיו, כל מה שאני יודע על אורי צבי, למדתי מאבא שלי עליו השלום, אני מבין שגם יש בכם כאלה ששמעו עוד הרצאות שלו בשירת אורי צבי, אם בטכניון, אם במצודת זאב, במדרשה הלאומית, הוא הסתובב בכל הארץ ולימד את שירת אורי צבי, הוא היה תלמידו המובהק, חברו, הוא נולד בהפרש של חצי דור ממנו, אבל היה נאמן לו ולשירתו ולתפיסת העולם שלו, ולימים גם כשהיה צריך לבחור לעצמו חלקת קבר בהר הזיתים, בחר להיקבר אצל קברו של אורי צבי שם בהר. הוא באמת אוקיינוס. ואוקיינוס שקשה מאוד להבין עד כמה הוא לא מוכר. להבנתי הוא גדול המשוררים העבריים בדורות האחרונים. ננסה להבין קצת למה הוא הוחרם ונודע והורחק, אבל במקרה הזה רבים מאוד שאני פוגש, בעיקר בקרב הצעירים, אפילו לא שמעו את שמו. ואם שמעו, לא קראו אפילו שיר אחד, לא לומדים אותו לבגרות, ולכן אני מנסה, בעקבות אבא שלי עליו השלום, לעשות איזשהו תיקון לעניין הזה של חוסר הידיעה וההשכחה, והאובדן של חטיבה עצומה כזאת בתרבות העברית שלנו, לגבי חלק גדול מהציבור. אנחנו נגיע ישר להרצאה שלנו היום. בשביל להכיר קצת יותר את שירת אורי צבי, אפשר ללכת לעקוב אחרי הביוגרפיה שלו ולראות איך תחנות שונות במסלול חייו באות לידי ביטוי בשירה, בכל היקפי השירה שלו, בשירת יידיש, בעיקר בשירת העברית שלו. מאחורי על אחד המדפים יש 19 כרכים של כל כתביו. דן מירון, שהיה העורך של הסדרה,
במוסד ביאליק, אמר שאורי צבי כתב בשביל חמישה משוררים. לא רק מבחינת ההיקף, גם מבחינת צורות השירה, הסוגות. יש שם שירה לירית ושירה אקספרסיוניסטית, ושירה פוליטית ושירה פילוסופית. באמת צורות רבות מאוד של כתיבה, גם פרוזה, בעיקר שירה. ומכבה את האור בחדר העבודה שלי בלילה, בסוף יום עבודה, נדמה לי שיש איזה מדף שעדיין פולט קרינה כחולה מאחוריי, זה סוג של קור גרעיני, שמי שצולל לעומקו, עלול באמת גם להיקוות מהשירה הזאת. הוא נולד בסוף המאה ה-19, במשהו שהוא ספק עיירה, ספק כפר, בילי קמיון, בגליציה. הוא חי באותה עיירה שנתיים וחצי, שלוש, בבית סבתא שלו, ואחר כך עבר ללבוב, היא למברג, גם היא חלק מגליציה, מהקיסרות האוסטרו-הונגרית באותה עת, אבל השנתיים וחצי, שלוש השנים האלה של החיים בכפר, בעיירה, חרטו רישום עמוק מאוד באישיותו, וגם באים לידי ביטוי בשירתו, זה מחוז החפץ של הגעגועים אל הילדות, שאליו הוא מנסה לחזור, בידיעה ברורה שהעץ הקרות אינו יכול לחזור אל סדנו, בכלל ניתוק מכל דבר, פרידה, מרחם האם ועד גלות, הם מוטיב מרכזי בשירה שלו, הם מבחינתו הטרגדיה האנושית הגדולה ביותר שיכולה להיות, זה הניתוק מהעבר, מהאם, מהמשפחה, מהכפר, מהבית, מארץ המולדת. אמרנו שבגיל שנתיים וחצי או בגיל שלוש הוא עובר ללמברג, והוא נצר לשושלת חסידית. אביו הוא חיים גרינברג, האדמור, אדמור של קהילה קטנה, ענייה מאוד. הקשר שלי לשירת אורי צבי מתחיל אולי בחיים גרינברג, כי הוא זה שהעמיד חופה וקידושים להורים שלי, לאבא שלי ולאמא שלי, בלבוב. והוא זה שחתום על כתובתם, שנמצאת גם היא באחד המדפים כאן. ואימו היא בת שבע, שהיא מוטיב עמוק מאוד ומרכזי מאוד, ולא מפוענח עד תום בשירתו, היא האישה שאין חליפות לאהבתה, היא האישה היפה ביותר בעולם כמובן, ואורי צבי שר על אביו ועל אמו, יותר על אמו, אבל הם נדבכים מרכזיים בשירה שלו, ולא רק בשירה המוקדמת, הוא חוזר אליהם גם בשנותיו האחרונות, בשנות זקנתו. כך נראה אורי צבי בן 11 או 12, האדמור הבא, הוא הבן היחיד לשושלת אבותיו, ולכן הוא אמור להיות האדמור הבא. וכך מחנכים אותו, וכך מגדלים אותו, וכך מצפים ממנו. אבל הוא נבחר להיות משורר, נבחר בידי עצמו, הכישורים האלה פורצים ממנו, בגיל 16 כבר הוא מפרסם שירים ראשונים, גם בעברית, גם ביידיש, והוא מדפיס אותם, ומדפיסים לו אותם, גם בעיתונות יידיש, בדר טאגבלט, ובארץ ישראל, יוסף חיים ברנר מדפיס שירים ראשונים שלו, שירי נערות, שירי בוסר, אבל הם זיהו, גם שפיצר וגם ברנר זיהו את המשורר הגדול לעתיד לבוא, בשירים מאוד מאוד מוקדמים, ומפרסמים אותם, כבר ב-1912. אבל שנתיים אחר כך, העולם מזדעזע, ופורצת מלחמת העולם הראשונה, וגורל חייו של המשורר משתנה, הוא כבר לא יהיה האדמור הבא. והוא מתגייס לצבא הקייזר האהוב, פרנץ יוסף, שהיהודים אהבו אותו כי הוא לא עשה פוגרומים וקראו לו פריים יוסי,
בחיבה רבה. יהודים באוסטרו-הונגריה התגייסו למלחמה הרבה פעמים מתוך נאמנות למולדת ולא באונס, כי הם אהבו את הקיסר הנאור הזה שהגן עליהם ובוודאי לא רדף אותם. אבל אם הזכרנו את בית אביו ואימו, הוא מזהה את השושלת החסידית שאליה הוא משתייך כמקורות שירתו, ואם אנחנו מזהים בדור הראשון של החסידות את הבעל שם טוב, ובדור הבא את מאיר הגדול מפרומישלן והמגיד ממזריץ', ובדור השלישי את אלימלך מליז'נסק ושלמה מקרלין, השושלת של אורי צבי בעקבותיהם מתחילה בשלושה ענפים שונים שהוא מזהה בהם את מקורות שירתו ואת ההשפעה על אישיותו. אחד מהם הוא רב אורי אסרף מסטרליסט, שהוא קרוי על שמו אורי צבי. שני הוא רב מר מפרומישלן, והשלישי הוא רבי ישראל מרוז'ין, או מריז'ין, תלוי מאיזה צד של גליציה אתם מגיעים. ומהם סבא שלו יצחק אליעזר, ואביו רב חיים גרינברג, שבנו הבכור של אורי צבי, ידידי חיים גרינברג, קרוי בשמו. ואורי צבי הוא האחרון בשושלת הזאת, הוא כאמור בו נתקע השושלת החסידית, ואין יותר אדמורים מהמשפחה הזאת. אבל הוא מזהה באנשים האלה לא רק את ה-DNA של המשפחה, הוא מזהה בהם גם את היסודות שנוצקו לתוך אישיותו, לתוך נשמתו. אלה הכוחות המניעים את השירה שלו. והוא כותב בזכות שלושה אבות, הוא כותב סכון תפילה מלכותית של רבי ישראל מריז'ין. הגוף ספר תורה, וגליליו בנעלי לקה לעיני הבריות מסביב, אך נעלי לקה בלי סוליות מתחת בשלג. החסידות בנויה לא רק על תיאוריות ועל ספרי הגות, היא בנויה הרבה מאוד על סיפורי חסידים, סיפורי מעשיות, סיפורי מופתים של החסידים, ומספרים על רבי ישראל מריז'ין שהוא עמד בסימן מלכות, המשפחה מתייחסת אפילו לבית דוד, והוא היה נוהג לנסוע במרכבה רתומה לשישה סוסים, צבועה בלקה שחורה עם איתורים מזהב, כי זה היה חיוני ליהודים העלובים, העניים, הדלים, הנלחמים על הפרנסה של שעה-שעה ויום-יום, והם מסתכלים על הרבה ואומרים, הנה, גם לנו יש מלך, גם לנו יש מלכות. יש לנו אל מה להסתכל, אל מה לשאוף, וישראל מריז'ין, במנהגים שלו, הוא כותב צקון תפילה מלכותית, צקון מלשון לצקת, כמו שיוצקים פלדה, בצורה מדודה מאוד, כמו שיוצקים מטבעות, לא שופכים, לא משתפכים, לא מתרסקים. צקון תפילה, תפילה מדודה ושקטה מאוד, הגוף שלו כולו מסור, לתורת ישראל, והוא עומד ברגליו בתוך נעלי לקה, אבל הסיפור החסידי הקלאסי אומר, נעלי לקה כלפי חוץ, הוא הולך בלי סוליות, כי הוא דורך בשלג. מי שמכיר את שירת אורי צבי, אולי נזכה להכיר עוד כמה שירים, שלג זה המקום שבו ייפלו הגופות של אבא שלו ואימא שלו, וכל בני משפחתו, וכל המיליונים של העם היהודי, בשלג, בשלג הזה שהוא הסימן לגלות. רבי ישראל מריז'ין הולך בהדר מלכותי, אבל כל הזמן זוכר שעם ישראל בגלות. ולכן הוא בלי סוליות בשלג. ויסוד שני, מרכיב שני, הוא אולי הפוך, אולי מנוגד בנוסח התפילה, בנוהגים, בהתנהלות. תפילת יהודי ארי, אריה, רב אורי מסטרליסק, אורי מלשון אור, אש, שכלפיד האש הוא שאינו שורף מלבושיו, כמו סנה בוער ואינו אוכל, ומסית אדום האדמה בשתי כפות רגליו. כשהוא מתפלל, כשאורי מסטרליסק מתפלל,
רעידת אדמה, שאגות, צעקות, בניגוד לישראל מרים שם מתפלל בדממה, בלי להתנועע, בלי לזוז, בצורה מדודה, אורי מסטרלס כי הוא הרגש בתפילתו. והשלישי, ואורי צבי הוא הג'ינג'י המתפרץ, ששירתו, מי שמכיר, מי שזכה לשמוע את אורי צבי מדבר, באמת סוג של הרגש, אסוציאטיבי, קופץ מנושא לנושא, הוא אומר הוא והם, וקשה לדעת אם הוא מדבר על נאצר או על בן גוריון, אבל שירה אקספרסיוניסטית היא השירה המתפרצת כמו הרגש, שזה היסוד של אורי מיסטרליס. והשלישי שהוא מזהה לא רק אחד מאבות השושלת שלו, אלא מי שתרם, תרם לנשמתו, לנפשו, לאישיותו, יסוד חשוב מאוד, זה רב מאיר מפרומישלן, שהיה אולי אחד האדמו"רים העממיים ביותר במזרח אירופה, קרוב מאוד לקהילה שלו. אני באידיאולוגיה, מספרים על רב מאיר מפרומישלן שהיה מצווה את הרבנית כל יום, כל הפדיון שהביאו חסידים במשך היום, עם הפתקאות, עם הקביטלח, עם הבקשות, לחלק עוד בו בערב לכל עניי העיירה. הוא כותב, שלא תלון בביתו אפילו פרוטת נחושת אחד, מספרים על, שוב, סיפורי חסידים, שזה חלק גדול מההוויה החסידית, מספרים על רב מאיר מפרומישלן שכשהוא היה קטן, הוא היה מה שהיינו קוראים היום, הרב הרנטגן. הוא היה יודע לזהות בבהמות, בשוק, מי תהיה קשרה לאחר שתשחט, ולמי חלילה תהיה סרחה, והלך כספו של היהודי העני שכבר חסך, ואסף פרוטה לפרוטה למצוא את הבהמה, לשחוט אותה לסעודת מצווה, אם הוא חיתן בת או משהו. מספרים על מאיר מפרומישלן שבהיותו עוד נער התהלך ביום הדשוקה, והכיר בבהמות החיות, מי מהן קשרה ולמי תהיה סריחה. סריחה זה הידבקות בריאות שפוסלת, יוצרת נקב ופוסלת את הבהמה לאחר שחיטתה, ואשר לא נתן שתלון בביתו בלילה פרוטת נחושת יחידה, שבל תהה בינו לבין אלוהי העניים נקודת מתכת, שלא יהיה חומר שיפריד בין האדם ואלוהיו. ואורי צבי דבק בעקשנות רבה, בעניות האידיאולוגית הזאת, וסרב, וגם בשנים שהתרוצצו וחיפשו וביקשו שייתן להדפיס מחדש, להוציא מחדש לאורץ ספריו, הוא היה אומר, אין למי, ולא נותן, למרות שהוא היה זקוק לכסף, והמשפחה היא חיה בדחקות. האידיאולוגיה קדמה כמובן לכל מבחן חומרי ומעשי, רק לאחר מותו שב המשפחתו ונכון מוסד יאליק והוציאו לאור את כל כתביו. ואם אמרנו על שושלת אבותיו לבית אביו, זו האהבה האולטימטיבית שיכול אדם לחוש בכלל בחייו. השירים שלו להם הם מדהימים, מי השירים שלו בלידתו, שהוא מתאר איך הוא נולד, ועד השירים שמתארים את מותה של אמו, שאותו, לשיר הזה הוא קורא קודש קודשים, עם כל בני העם היהודי שנרצחו באירופה, הם קודש, אמא שלו היא קודש קודשים, על משקל מה שאמר רבי עקיבא, על שיר השירים, עם כל התורה כולה קודש, שיר השירים קודש קודשים. שיר בית אמי, הוא דוגמה באמת מדהימה לשירה של אורי צבי, שבה יש תערובת בלתי ניתנת להפרדה בין הכי אישי, הכי אינטימי והלאומי. לכאורה, אי אפשר להרבב בין הדברים האלה. אורי צבי מצליח לעשות זה בכל רגע. והוא מדגים בשיר הזה גם את מה שאנחנו קוראים העל-מקומיות והעל-זמניות. הוא יכול לחיות ולהיות במקום אחד, ובו בזמן להיות במקום אחר.
הוא יכול לחיות בתקופה מסוימת, ובו בזמן להזדהות עם עצמו, חי בעשר תקופות אחרות, לאורך ההיסטוריה של העם היהודי. והוא כותב, מאיפה אני, מסביר, מאיפה הוא ג'ינג'י? מסערות אימי לראשי, הלהטת הזאת שמפז בה. מאיפה הצבע האדום בשיער של אמא שלו, בשיער שלו? מנחושת וגון ההרים ביהודה לעת ערב. הצבע של הרי יהודה בשקיעה הזה, צבע שערותיו. אבל פתאום, בתוך הפואזיה הזאת, בתוך השירה הלירית הזאת, הוא מכניס איזה מין חריקה צורמת. אבל זה לא מילה שפיוטית במיוחד. הוא אומר, אבל אמי ואני נולדנו על גדות נהר בוג. מה אתה מספר לנו סיפורים שהצבע שלך מהרי יהודה? אתה נולדת על גדות נהר בוג במזרח אירופה, ולא עמד יצואנו על גדות הירדן. לא נולדת בארץ ישראל. שימו לב למילה יצואנו, כמה אירוטיקה יש במילה הזאת של המיטה של האם והבן יחד, וזה נמשך לשירים רבים מאוד אחרים, הוא מודע לדברים כמובן. ואז הוא מכניס את הצרימה השנייה, אבל שני, כדי לבטל את החריקה הראשונה. אבל במימי הבוג, שכה אהבנו לשחות בו, בתאוות חמד לריח ולצינת מימיו, שוב, האלמנט האירוטי פה ברור לגמרי, אמי ואני בם טעמנו ירדן. כלומר, במים האלה של המקום הגיאוגרפי המדויק שכתוב בתעודת הלידה, הוא מרגיש שהוא חי בארץ ישראל, זאת העל מקומיות שלו. אתה חי בסביבה אחת, מרגיש שאתה נמצא במקום אחר, הוא יליד ארץ ישראל גם אם טכנית הוא נולד במקום אחר, הוא יהודי מארץ ישראל גם אם הוא נולד על גדות נהר בוג. ואז הוא מדבר על הבית, אותו בית שהוא חי בו אולי שלוש שנים. לבן קיר, הוא נמוך גג, הוא קטן חלונות. מה זה? קטנצ'יק. באמת, לא... בית גבוה, לא ארמון, לא וילה. היה זה הבית, נולדה בו אמי ונולדתי אני. ההמשכיות הזאת של הדורות אחרי הדורות, שנולדים באותו מקום, באותה סביבה, עם אותם רעיתים, זה היה חסר לו נורא, כשהוא עולה לארץ ונותק מאותה שלשלת של המשכיות. עולים חדשים בארץ, לא באו, בוודאי לא בשנות ה-20, כמו אורי צבי, לא באו עם ליפטים ורעיתים, הם נותקו. הרבה פעמים המשפחות כולם נשארו באירופה, והם עקרו את עצמם כי הם ציונים, והם באים לארץ ישראל להיות כאן חלוצים, אבל הניתוק הזה כואב לו, בוער בו כמו ענף שנחרט. נולדה בו אמי ונולדתי אני, ויש שם בבית הזה, באותה בקתה, מטיב כן ואוויר חורש. טיב כן זה, זה, זה ייצור שהוא סימביוזה בין הציפור והאפרוחים, וגם הבית עצמו הוא מחומר אורגני, הוא חי, הוא לא מברזל, הוא לא מבטון, הוא משהו חי, וזה מה שחסר לו כשהוא מתנתק משם. והשעון על הקיר, מנגן השעות, מה יש? מה יש בבית לא עשיר במזרח אירופה בסוף המאה ה-19? יש איזה שעון קיר. אין כמובן חשמל, אין טלוויזיה, אין רדיו, לא נמצאו. וילד קטן בן 3 מסתכל על שעון הקיר הזה, והוא רואה שם יש על העיגול שעליו מסתובבים המחוגים, יש איזה מיניאטורה, יש ציור כמו שהיה נהוג בשעונים עתיקים. והשעון על הקיר מנגן השעות. מה זה מנגן השעות? קוצב את הזמן עד ההשמדה. עכשיו אתם יכולים להגיד, הרחקתי לכת, איפה כתוב פה הדבר הזה? לא, הגזמתי. מה, בסדר, יש שם שעון, למה זה מונה את הרגעים עד לחורבן של הבית והמשפחה? תראו, בציור על הקיר, באותה מיניאטורה, נוף ערבית, צייד על שפת נחל יורה ברובו אל עופות נחלים. ציור,
איזה מישהו עומד עם רובה ויורה של נחל, נהר, אגם. ואני משתומם, הילד משתומם. מה? מה סתם הוא יורה בעופות? והם הם ייפלו המימה ולא ישיגם. בשביל מה הוא עושה את זה? הוא מסתכל, עושה חישוב בליסטי, רואה את הקו של הרובה, איפה הציפור, היא טיפול למים, בשביל מה הוא הורג אותה? והנה התשובה, והחיבור המדהים, במחי שורה אחת בין הכי אישי והכי אינטימי, תאוות חמד לשם תאוות הרג, מול תאוות החמד קודם, לשם תאוות הרג בלבד, הוא יורה הצייד הנוצרי. אין ציידים יהודים. יהודים לא צדים. שר צייד הוא כמובן טרפה, אבל מאז נמרוד גיבור צייד ועד הגרמנים שהיו צדים יהודים. לשם תאוות הרג בלבד הוא יורה הצייד הנוצרי. זה שנוצת טווס תקועה לו בכובע מטווס שהרג. ופה בשורה אחת הוא סוגר את החשבון עם תרבות אירופה, שהיא אסתטית, והוא מתגעגע לאסתטיקה שלה, אסתטיקה בלי אתיקה. הנוצה של הטווס מסמלת את האסתטיקה, אבל בשביל לתקוע אותה בכובע, היה צריך להרוג את הטווס הזה. הוא הורג את הטווס, תרבות אירופה, חסרת אתיקה, רצחנית, אבל איזה יופי. איזה כנסיות ואיזה מוזיקה ואיזה שירה ואיזה פילוסופיה. והוא הכיר אותה. אמרנו שבגיל 18 פורצת, כשהוא בן 18 פורצת מלחמת העולם הראשונה, ואורי צבי מתגייס לצבא הקייזר, ונשלח לחזית סרביה, והוא רואה את מלחמת החפירות של מלחמת העולם הראשונה, את המלחמה הזוועתית הזאת של שנים שבהם מיליונים יושבים זה מול זה בחפירות, ומעט לעט אחד הצבאות מקבל פקודה, והוא רע ומסתער, ומכונות העירייה קוצרות אותם, ומיליונים נהרגים במלחמה סטטית, שנמשכת שנים. הוא בחזית סרביה, נלחם על נהר סבא, מגיע לבלגרד, הוא אפילו מגיע בנדודיו שם כחייל, לקבר שבתאי צבי, הוא מספר באחד השירים שהוא דופק בקט הרובה שלו, על קבר שבתאי צבי באלבניה, והוא אומר, אני אורי צבי, באתי לחלות את קברך. הוא רואה בו משיח שנכשל, אבל לא מישהו שהוא משיח שקר בזדון, הוא אומר, זה עוד ניסיון של העם היהודי לגאולה, אבל הוא כותב שירי מלחמה מדהימים מאותם שנים בחפירות בסרביה, ושם מתרסק העולם. אחרי מלחמת העולם הזאת, כבר אי אפשר לכתוב שירה לירית, בשורות קצובות, בחרוזים, במשקל. האסתטיקה של העולם התפרקה, אנחנו צריכים גם המדינות באירופה התפרקו, גם התרבות האירופית התפרקה, ועכשיו יש משהו חדש. והוא כותב על הקרבות בחזית סרביה, לשם אחים חיילים שאיתם הגעתי בקרב עד מימי הסבא, והם נפלו ברגליהם למעלה אל סבכות הברזל. מסתערים על העמדה ממול, מכונות העירייה קוצרות, הם מטפסים על גדרות התיל, נהרגים, מתהפכים אחורה, הרגליים עוד תלויות בגדר התיל, וככה הוא מספר בזיכרונותיו שבוקר אחד הוא התעורר, הוא איבד הכרה בתום איזשהו קרב, הסתבר לו שהוא החייל היחיד בפלוגה שלו שנשאר בחיים, וכל חבריו תלויים על גדרות התיל, עם רגליים ימעלה. ויארך רק דק ילל תמצית חייהם הגובעה, הם מתו אפלים מאוד על. אחד עמדתי, כאחרון לגזע האדם הלוחם בעולם, וראיתי את אחי הגדלים, ברגליים למעלה, עד אשר יגיעו במותם לבעוט בשמיים. גם משבר האמונה שהוא עובר באותם שנים, נולד באותם חפירות.
ואת הירח ראיתי, מחכך כחי את פניו הכסופים במסמרים השחוקים על סוליות חיילים הפוכים. והזוהר הנורא הזה, על מסמרים האלה, בנעלי מיתים הבועטים שחקים, חשמל את חיי באימה זורחת עד מוות. אלוהות בסוד פחד חזיתי, ומפל האדם בעיני הבשר. ואנוכי בכיתי אזי שם, כאחרון הבוכים, ולא אבק עוד בחיי, כבחייה ההיא, שבכיתי על מימי הסבא. באמת, אחד מהשירים האנטי-מלחמתיים, אם אתם רוצים, החזקים ביותר, שנכתבו באותה עת, מה שאילקה כתב, במערב עם כל חדש, וזעזע את העולם המערבי. זו שירת המלחמה הזו של אורי צבי. בשלב מסוים הוא מבין שזה לא המלחמה שלו, שאין לו מה לחפש במלחמה בין אוסטרו-הונגריה ורוסיה ואנגליה וצרפת שלהם. זה לא מלחמת העם היהודי, שיהודים מתים סתם במלחמה הזאת. המלחמה הזאת היא לא שלנו. והוא עורק. עוזב את היחידה שלו, מתחבא אצל איזה שיקסה סרבית, שירי אהבה מדהימים נכתבים על התקופה הזאת. עוזב את המלחמה, הוא חוזר ללבוב, אל בית אבא אמא, ונופל אל פוגרום נורא, עשרות יהודים נרצחים, ספרי תורה נשרפים אחרי המלחמה כבר. כי לבוב עברה מיד ליד, בין פולין לאוקראינה, אוקראינים, פולנים, וכל צד האשים את היהודים שלטובת הצד השני. תזכרו שלמברג באותה תקופה זה כמעט רוב יהודי בעיר הזאת. הוא מספר שממש הגיע איזה פוגרומצ'יק והעמיד אותו ואת כל המשפחה, כבר לקח את השעון מהיד של אבא שלו, מעמיד אותם לקיר, הוא שניות מהמוות. ואז קורה משהו ברחוב השני, והפוגרומצ'יק רץ לשם וחייו ניצלו ברגע האחרון, אבל גם הפוגרום הזה, גם אחרי המלחמה הנוראה, מלחמת העולם הראשונה, החפירות בסרביה, זו טראומה עמוקה מאוד. תחושת חוסר העונים המוחלט במלחמה, יש לו עוד רובה ביד, שם הוא עומד בידיים ריקות מול רוצחים, וגם תחושת חוסר העונים הזאת, והשבועה שלעולם לא נהיה שוב במצב נורא כזה של חוסר עונים, זה אחד מהכוחות שמשפיעים עליו, ומכוונים אותו, והפוגרום חוזר ומופיע בשירתו, והוא לוקח את אותם רגעי זוועה ואימה, והופך אותם לפלדה יצוקה בשירים שבה הוא קורא לעם ישראל, להתחמש, ללמוד מלחמה, להילחם על ארצו ועל אדמתו ועל כבודו. כשהוא חוזר ממלחמת העולם הראשונה, הוא פושט את מדי החייל, אבל הוא לא שב ללבוש את מדי בן האדמו. זה כבר לא. הוא כבר לא שם. יש תקופה של התפרקות, של באמת אנרכיה נפשית מוחלטת, דקדנס עמוק, שקיעה באלכוהול ונשים וקלפים, בתוך אירופה שהיא פוסט מלחמת העולם הראשונה, שמחפשת להנות מהרגע, לחיות את הרגע. אבל הוא משורר גדול. והוא מקים עם עוד שניים עיתון ספרותי שנקרא אלבטרוס, עוף השערה. מתחיל שניים או שלושה גיליונות יוצאים בוורשה, מהר מאוד התכנים החתרניים מאוד של הקבוצה הזאת מגיעים לידיעת הבולשת הפולנית, הוא מפרסם שם כתבי קטגוריה חריפים ביותר נגד הנצרות ונגד הכנסייה, ורומזים לו לפני שיאסר, שיאסוף את מוטלטליו, יעוף משם, והם עוברים לברלין, ומוצאים עוד גיליון אחד בברלין. ברלין היא מרכז העולם התרבותי בין שתי מלחמות העולם. הוא מקים את החלסטרה, את הכנופיה, עם פרץ מרקיש,
ומלך רביץ' ואורי צבי, וזה עיתון ביידיש, והוא שובר את כל הכלים המוסכמים של כתיבה ספרותית ושירית, שירתית שהייתה לפני המלחמה. כאמור, זה עיתון אקספרסיוניסטי, תראו את השאר, חיתוכי עץ גסים, כותרות, שירים, כך נראה שיר של אורי צבי באחד הגיליונות של האלבטרוס, פארם ציילם נוכח הצלב, והשיר מעוצב בצורת צלב. ובפואמות הענקיות שהוא מפרסם ביידיש באותם שנים, הוא כותב על מלכות הצלב ועל מפיסטו שמשתלט על העולם. והוא מתאר איך מיליונים יהודים מושמדים בגז, ואיך נהרות אירופה מלאות גופות של יהודים, וכל אדמת אירופה היא אפר של יהודים באותם גיליונות של האלבטרוס. והארבעה האלה, או השלושה האלה, פרץ מרקיש, מלך רביץ', אורי צבי גרינברג, הם גם מיקרוקוסמוס של העולם היהודי התרבותי באותה עת. כשהעיתון מתפרק אחרי ארבעה גיליונות, פרץ מרקיש עובר לרוסיה, למהפכה הקומוניסטית, להצטרף למהפכה כדי לגאול את העולם. סטלין הרג אותו. מלך רביץ' הולך למקום שיש כסף, אל יהדות הזהב, אוסטרליה וקנדה וארצות הברית, וממשיך להיות משורר יידיש חשוב עד מותו בקהילות העשירות של היהודים. היגר מערב. ואורי צבי עולה לארץ ישראל. אם תרצו, קומוניזם, קפיטליזם, ציונות, ככה מתפרקת החלסטרה, הכנופיה הזאת, שהשפיעה מאוד על שירה והתרבות היהודית באותם שנים. אורי צבי כותב באלבטרוס שירת יידיש גדולה. ולימים הוא מנסה בעצמו לתרגם את השירה הזאת לקוראי העברית שאינם קוראים יידיש. גם את מפיסטו וגם את במלכות הצלב, שבה הוא חוזה את השמדת יהודי אירופה. הוא לא מצליח. כלומר, הוא כותב גרסאות רבות, והוא לא מאשר לפרסום את התרגומים של עצמו. זה ודאי שלא יישאר מעולם, גם את כל שאר התרגומים, והשירים תורגמו לימים ושונים, אורי צבי לא סמך את ידיו על אף אחד מהם. אבל גם לא על התרגום של עצמו. כי באחד מהשירים שלו הוא כותב, כל שיר אמיתי הוא נס. הוא פתיחת השער והפשלת הווילון. משיב ריחות הניחוח מן השדה האבוד, מאיבי הנחל ומנפש הבאר והכילון, לשם עפות ציפורים בעיניים סגורות, כנף למטה וכנף לרום. כל שיר אמיתי הוא נס, במובן הזה שהוא אירוע חד פעמי, על טבעי. ואם הוא אירוע חד פעמי, אי אפשר לשחזר אותו בתרגום, באותה נאמנות להתרחשות החד פעמית הזאת, שהייתה בעת יצירתו של השיר. ולכן, יש שירת יידיש של אורי צבי, ויש שירה עברית. אני מקוצר ידי, שאינני יודע יידיש ואינני מבין יידיש, הסתפקתי בקריאת שירתו העברית, ואותם תרגומים שהוא לא סמך את ידיו עליהם. תפרש פי ד', סוף 1923, אורי צבי עולה לארץ ישראל, והוא חלוץ. והוא כמובן פרולטר, מה הוא קפיטליסט, הוא אני ואביון, והוא בא להפריח את השממות בארץ, להיות חלק מתנועת הגאולה של העם היהודי, והוא כותב, פרולטרים בציון, פרולטריות, קראו לי להיות פייטנם, אלא מה, בעלי הבתים קראו לו, הפרולטרים קראו לו, והוא משורר מהפכן,
של הציונות הסוציאליסטית בארץ ישראל. הוא כותב, ירושלים תפילים של ראש, אבל העמק, היישובים היהודיים החדשים בעמק הם תפילים של יד. הראש והלב והיד, זאת תנועת הגאולה של העם היהודי. ברל כצנלסון מזמין אותו, הוא כבר ידוע כמשורר חשוב, ברל כצנלסון מזמין אותו לכתוב בדבר. הוא מצטרף לגדוד העבודה, הוא לא, זה פועל גדול, הוא לא הבדיית, הוא לא חוצב גדול, אבל הוא איתם. אבל מהר מאוד, הוא מתחיל לחוש צרימה ואיזה זיוף. כמשורר הוא חש את הדקויות הקטנות ביותר. הוא לא מבין איך בתוך האוהלים של הכביש בין טבריה לצמח, אנשים מתווכחים בין פועלי ציון ופועלי ציון שמאל. במקום להתווכח איך לגאול את העם היהודי בארץ ישראל, הם מייבאים ארצה את מלחמת המעמדות מאירופה. את אותם קרבות פוליטיים של סיעות שונות, של מפלגות סוציאליסטיות שונות, בין גוונים שונים של מהפכנים ברוסיה. כל זה נכנס אל האוהלים. אנחנו יודעים שזה לא סתם דקויות, היו לו בגלל אותם ויכוחים אינסופיים, היו כאלה מגדוד העבודה, כולל מנהיגם, שירדו חזרה לרוסיה, וקימו שם איזה קולחוז, עבדו. אורי צבי לא מבין את הדבר הזה. הוא לא מבין איך ראשי היישוב, איך מנהיגי היישוב, נותנים יד למלחמת מעמדות שהיא לא המלחמה שלנו, אנחנו צריכים להיות, מה שז'בוטינסקי קרא לעמים, חד נס, יש לנו עניין אחד לעסוק בו, ולא מאבקים פוליטיים ומלחמת מעמדות. וחמור מזה, הוא מזהה את הבגידה של הנהגת היישוב, שבמקום לקרוא את כל העם היהודי לעלות לארץ, הם מסתכלים על המצב הכלכלי בארץ, ומה אפשר ומה אי אפשר, הוא יודע שהולך להיות חורבן באירופה. הוא כתב על זה ב-22 במלכות הצלב. אבל הם כותבים שהמצב הכלכלי כרגע לא מאפשר קליטה של הרבה מאוד יהודים. מצב קשה, יש אבטלה, שלא יבואו, שישארו בינתיים שם. והוא לא מבין איך הנהגת היישוב לא הפיקה לקחים מפרעות 21, ממאורעות 21, שהמנטור שלו, כשהוא היה בן 16, יוסף חיים ברנר, נרצח בהם לפני שהוא הגיע ארצה. הוא אומר, הערבים משחיזים סכינים ואתם לא שומעים. ולאט לאט נוצר פער בינו לבין אותו פרולטריון שהוא בא להיות המשורר שלו. אבל הוא כותב, הוא כותב, הוא כותב, הוא כותב בקצב שלא יאומן, כמויות עצומות של שירה ואיכויות נדירות של שירה, והוא כמובן חלק מהמיליה התרבותי, באותם ידידו של ביאליק. הוא כותב שירה אקספרסיוניסטית כמובן, שורות ארוכות, מתפרצות, אינסופיות, בלי חרוזים. הוא כותב על אימה גדולה וירח, והגברות העולה, וחזון אחד על הגיונות, והנקריאון על קוטב העיצבון, שירה פילוסופית חשובה, וכלפי 99 הוא מזהה שהוא במיעוט מבוטל בתוך הקהילה התרבותית, בתוך ההנהגה, שהוא מזהיר מפני הסכנות שהערבים מכינים לנו, השחיטה שהם מכינים לנו, ואף אחד לא שומע, הוא אומר, אני אחד, אתם 99, אבל אני צודק, אתם לא רואים, אתם עיוורים. וכלב בית הוא נובח נביחות מלוכדות כדי להזהיר. וכשפורצות מאורעות תרפ"ט 1929, התסכול שלו הוא נורא, כי הוא ראה את זה, הוא חזה את זה במראות פלסטיים, לא רק באיזה חישוב תיאורטי כמה ערבים יש וכמה רובים יש וכמה לנו יש, הוא רואה. וכשהשחיטה מתרחשת, הוא נותן גט פיתורים לציונות הסוציאליסטית בארץ ישראל, ואומר, אין לי מה לעשות איתכם, אתם מתעסקים בשטויות שלכם, ולא מכינים את העם לסכנות הקיומיות, לא כאן ולא בגולה.
והוא מתנתק מהציונות הסוציאליסטית בארץ ישראל, מהמפלגות הסוציאליסטית, והוא מקים איזה גוף פוליטי קטן, זעיר, עם שני הוגי דעות מחבריו, שמנסה להתוות קו חדש. כך נראה עיתון, דבר במאורעות תרפ"ט, רשימת החללים. ואורי צבי מקים את ברית הבריונים. אתם רואים את הבריונים, כולם כמובן בריוני קסקסים מסוכנים, תכף רואים שצריך להיזהר מאוד מהם, כשנתקלים בהם ברחוב. אבא אחי מאיר, ויהושע השל יבין, ואורי צבי גרינברג. כמה פרסומים, כמה עשרות אנשים מתלקטים אליהם, הבריטים מכריזים עליהם ארגון טרור. לא שהם עשו איזושהי פעולת טרור, אבל הם הראשונים שמגדירים את השלטון הבריטי בארץ ישראל, שלטון זר שחובה להילחם ולגרש אותו. באמת שלא רבים הבינו אותם באותה תקופה, כי אוקיי, האדמיניסטרציה הבריטית היא אולי מעלה בשליחותה במסגרת הצהרת בלפור וכתב המנדט, והם לא עוזרים להעלות יהודים ארצה, והם לא מאשרים קליית אדמות בספר הלבן של 22 ואחר כך ספרים הלבנים הבאים. אבל הם שלטון חוקי, קיבלנו אותם בזרועות פתוחות. חבר'ה לאומים הסמיך אותם. השלושה האלה מגדירים אותם שלטון זר שחובה להילחם בו. לא כי הם רעים, לא כי הם לא נוטים לעלות או מתנכלים להקמת יישובים, אלא כי ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. לשום עם אחר אין רשות לשלוט בארץ ישראל, וכל זר ששולט פה צריך להילחם הכי פשוט שיכול להיות. בריטים מזהים את הסכנה, מכריזים עליהם ארגון טרור. יש להם כמה פעולות טרור מסוכנות, כמה הפגנות. בשני מקרים, גם ביפו, גם בירושלים, אנשיהם מטפסים אל גג השגרירות הגרמנית, קונסוליה גרמנית, אחרי 33, זה כבר גרמניה הנאצית. ומורידים את דגל צלב הקרס, גם ביפו, גם בירושלים, פעולות טרור מסוכנות. יבין נעצר, אבא אחי מאיר נעצר אחר כך, מאשימים אותו ברצח ארלוזרוב, משוחרר מקרוב, אחר כך גם הנאשמים האחרים משוחררים. אורי צבי מבלה שבוע או שבועיים בכלא, במגרש הרוסים. כשאבא שלי מגיע 10 שנים אחר כך למגרש הרוסים, אחרי שנתפס כאחד מראשי לחי, נותנים לו לאכול מרק בכף של אורי צבי. הכף של אורי צבי נשמרה בידי אסירי המחתרות במגרש הרוסים בירושלים. אני לא יודע איפה הכף הזאת היום. אולי מישהו עוד שומע אותה. אבל זה הגוף הפוליטי שבאמת מחולל את השינוי בתפיסה של היישוב מול הבריטי. כמובן שהנהגת היישוב הממוסדת לא מקבלת את הקביעה הזאת, נלחמת בהם, מנדה אותם, מחרימה אותם. הם מזהירים, שלושתם מזהירים בפני גל המאורעות הבא, שפורץ 7 שנים אחר כך. כשהערבים קראו המרד הגדול, מאורעות 36-39. ושם, אם ב-20 נהרגו 70 יהודים, וב-29 נהרגו 150 יהודים, במאורעות תרצב, כבר 450-500 יהודים נרצחים בארץ ישראל, זה הולך ומסלים, כל פעם הבריטים שולחים, ועדה אחרת, הצעת חלוקה אחרת, כל פעם איזה פתרון פוליטי שהוא לטובת הערבים, הולכים ומצמצמים את מה שהבטיחו ליהודים כבית לאומי לארץ ישראל. הוא הצביע יכול כמובן רק לכתוב על הדברים האלה, על בגידת בריטניה ועל בגידת היישוב. בגידת הנהגת היישוב, בגידת המנהיגים, הוא קורא להם סנבלטים, אלה שהפריעו להקמת הבית השני בימי שיבת ציון, בימי עזרא ונחמיה. אותם גורמים שניסו להפריע לשיבת ציון, לחבל בה, הוא אומר על מנהיגי היישוב, אתם הסנבלטים האלה, בגדתם במהפכה העברית.
והוא מוציא את הספר הפוליטי הגדול שלו, יוצא לאור ב-37, אבל השירים נכתבו ממאורעות תרפ"ט ועד פרוץ המאורעות של 37. והוא כותב, ברמת הכובש הסמוכה לכפר סבא, ברמת הכובש עדת מרקס המפוחדת, יושבים שם בחושך בחורים כדובים, ומחכים ליריות בהרגשה מיוחדת. הוא נלחם נגד ההבלגה, כי המדיניות הרשמית של היישוב המאורגן היא להבליג, אנחנו לא נוקמים על רצח של ערבים, אנחנו לא יוצאים לתקוף את הכפרים של הפורעים, אנחנו לכל היותר מתגוננים כשמתקיפים אותנו, וגם זה רצוי מאוד לצלצל למשטרה, ושהם יגנו, כי זו חובתם. לא יכול להיות שכל אחד ייקח נשק ביד ויעשה דין לעצמו. ולכן אנחנו נקרא לאדמיניסטרציה הבריטית לקיים את חובתה והתחייבויותיה הבינלאומיות בינתיים. והדברים אמורים גם בשאר המקומות. מגן מרקס, אינו עוז. כלומר, כל המהפכנות הקומוניסטית, הסוציאליסטית שלכם, שהייתה טובה ברוסיה, פה אתם לא מיישמים אותה. מגן מרקס אינו עוז, אך בטנא השיר אני מגיש את מדליית הבוז דרגה A לכל קיבוצי השומר הצעיר, 36. הבלגה, בחורים כדובים, לא נוקמים ולא נלחמים. ולכן השורות שהפכו אותו למנודה ומשוקץ וגרמו לכל היישוב להחרים אותו לחלוטין, השורות המפורסמות. לכן, כדין גדוד שנעקר מגינו למשמר העמק, עוד יישוב שהיה צריך להתגונן ולא התגונן, חיכה למשטרה והפורעים פגעו בהם ואחר כך באו החיילים והחרימו את הנשק. למשמר העמק דבר הקלון, נפלת בכבודך בתרפ"ט לערב, ונגאל בך מגן ישראל בתרצב, ויען בנייך עמדו בחלון, בוזים לצבאו ובוטחים ברוביו. היי ישימון במפת המדינה, אל טל בהרייך, אל עץ ואל טף. וצבי לוקח את קיללת דוד להרי הגלבוע לאחר נפילת שאול ובניו, ומקלל ליישוב יהודי בארץ ישראל. שימו לב כמה עמוק הקרע, אחר כך פלא שמחרימים אותו ויורקים עליו, וזורקים עליו אבנים ומנסים לגרש אותו. לימים הוא התחרט על הכללה, על עוצמת הביטוי, אבל רוח הדברים הייתה לזעזע כדי לגרום לאנשים האלה להחזיק נשק ולהילחם. לא לילל בטלפון לבריטים, תבואו להציל אותם. הספר הזה, הספר הפוליטי הגדול שלו, ספר הקטרוג והאמונה, יש בו באמת גם מזה וגם מזה, רואה גם קטרוג, גם כתב אשמה חריף מאוד להנהגת היישוב, וגם אמונה בעתיד הגדול שיכול להיות. הוא אומר, רבותיכם לימדו, ארץ בכסף נקנית. קונים את הניר, עוד גרוש ועוד גרוש, פרוטה לפרוטה מצטרפת, קופת קרן קיימת, נגאל את האדמה, הלוואי עלינו היום שהיו מרשים, כשקרן קיימת מחליטה היום לקנות אדמות, מיד קופצים עליה שזה בגידה בערכי קרן קיימת. הוא אומר, לא, לא, ארץ ישראל לא תעמוד לנו אם רק נקנה את האדמה, אם לא נלחם עליה, אם לא נשפוך דם, את הדם שלנו בהגנה, במלחמה, בכיבוש, הארץ לא תהיה שלנו. הזמן מתקצר. רבים מחסידיו רואים בו נביא, באמת נביא, לא שירה נבואית, לא השראה, בגלל כל מיני משפטים שמזהים בשירה הזאת, הזכרנו ב-23, עם מלכוס פונצלם במלכות הצלב, שהוא מתאר את ההשמדה של היהודים. הוא כותב, באותו ספר קטרוג והאמונה, הוא כותב, יש יום ומינילוס, הוא כותב לבריטניה, לאימפריה הבריטית, יש יום ומינילוס ישופי חתנים, ומזרם הפרט בחטאתי, סדגת בבל, יגרשו אותך ממצרים, יגרשו אותך מעיראק. רואה מחזה פלסטי לגמרי.
אני חז את נשרי עמלק מן הרנוס, עפים אלי גג הווסטמינסטר הרם. הוא רואה את הבליץ על לונדון. הוא רואה מטוסים, מטוסי קרב, הפצצה, הלופטוואפה הגרמני מפציץ את לונדון. נשרי עמלק מן הרנוס. השירה שלו הייתה שירה נבואית בהיבט הזה שהוא ראה מראות וכתב אותם. וזה לא עבר לו במשך השנים, ב-69, בשיא האופוריה בין מלחמת ששת הימים למלחמת יום כיפורים, אנחנו אימפריה, אנחנו בסיני, אנחנו בכל מקום, אנחנו ענקיים, חזקים, מי ייגע בנו? הוא כותב, אם חיל האויב יעבור רק מטר קו המים אל סיני, שוב המדברה, יעדים החול שם, יעדים השלג בחרמון. יהודי קטן שיושב ברמת גן, בבית שלו, רואה, בעיניו רואה, התקפה דו-צדדית של מצרים וסוריה. החול בסיני יעדים, השלג בחרמון יעדים, אם חיל האויב יעבור רק מטר. מאיפה זה בא? תקצר העירה בהרצאה הזאת לנסות להבין, וזה תרגום ממלכות הצלב ב-22, כשהגז המרעיל כבר יחדור אל תוך היכלות ולפתע ביידיש פה יזדעקו האיקונות. ב-39 פורצת המלחמה ואורי צבי פורץ לישיבת הנהגת ביתר בפולין עם בגין ואבא שלי בעיתון הגדול מומנט, שאורי צבי הוא העורך שלו, וצועק מטורפים, מה אתם יושבים פה? אורי צבי הוא משורר. אבל בגין נותן פקודות לביתרים ללכת לחפור שוחות הגנה בוורשה, כדי לעזור לפולין להילחם בגרמניה. הוא אומר, תגיד, אתם מטורפים? תברחו מכאן, תסתלקו מיד. הוא הולך למפה, מראה להם את נהר בוג, אומר, עד כאן יגיעו הגרמנים, מהצד השני יבואו הרוסים, תברחו מזרחה. כאילו יש בידיו איזה עותק של ההסכם הסודי בין ריבנטרופ ומולוטוב, איך מחלקים את פולין במלחמה. משורר יש לו לפעמים יכולת לקרוא בין השורות ולזהות דברים, גם שאנשים אחרים לא מזהים ולא רואים באותה שם. הוא נרוץ קדימה. בשנות המלחמה הוא יושב בארץ ושותק. הוא כותב, הוא חש, הוא מרגיש פיזית את רצח בני משפחתו, אבל רק לאחר קום המדינה מתפרסם ספר השירה הגדול שלו, ברחובות הנהר, ספר האיליות והכוח על השמדת יהודי אירופה. לא נגיע לעסוק בספר הזה, אבל אני רוצה לסיום לקרוא איתכם שיר אחד, שיר שזעזע דור שלם, שאבא שלי כותב עליו, שהוא זה שגייס אותו ללחי, עוד לפני שהייתה לחי. אבל כשהוא התלבט, איזה מין קריירה הוא יעשה באירופה, בוגר בית ספר, בוגר האוניברסיטה בווינה, דוקטורט לפילוסופיה, בוגר בית מדרש לרבנים, יהיה מורה, לא יהיה מורה, הוא קורא באירופה, בווינה, בספרייה, את השיר הזה שנדפס בארץ ישראל, לימים התפרסם גם בספר הקטרוג והאמונה, הוא אומר, זה שיר שעשה בו רעידת אדמה, וגייס אותו לשורות אלה שנלחמים כדי להקים את מדינת ישראל בשורות המחתרת. אלה השנים של ההבלגה, אלה השנים של הבגידה הגדולה בייעוד. אורי צבי כותב בסיפור מסגרת, הוא חי באותם שנים במרתף של משפחת יבין, ויש שם שני ילדים, ישראל וזאביק יבין, אני הכרתי את שניהם. והוא מספר כאילו הוא מספר להם סיפור על בגידת ההנהגה, על הגירוש של המשיח. ילד עברי בביתי בציון המושפלת, ערב דמדום, אני שח ואתה לברכי. לך חביבי, אספר את סיפור המעשה במשיח הטוב שלא בא. לגדולים פה ממך לא אספר חביבי, לגדולים אין עיניים כאלה, ויקר שכזה אשר בעיניך. גדולים לא יקשיבו כמוך,
אתמם מאוד הגורל בציון, ונפשם משולה למנורת כלי חרס בכפר, ויגונם לא יזרח בשתי דמעות נפלאות, כאשר בעיניך, ולא אוכל נשק במצחם כאשר במצחך, בעת אספר את סיפור האסון במשיח. לילדים אפשר לדבר, עם ילדים אפשר לעורר אותם, סיפור ילדים הוא סיפור של שחור ולבן, טוב ורע, מבוגרים כבר ציניים, אטומים, יש להם קשיים, פרנסה ומחויבויות ופוליטיקה. הוא מדבר אל הילד, אל הדור הבא. והוא מספר לו על תנועת התחייה הלאומית של העם היהודי, שמחזיבה לנגד עיניו. הוא לא בא, המשיח. כנשר הוא אף מעל לתהומות הדמים. אני שמעתי ביום ובלילה את משק כנפיו. ועד לחוף יפו הוא הגיע, בצורת אדם, עם ילקוט עלי שכם, אני ואביון, בר חזון ובר חרב. כלומר, הציונות זה המשיח. אני הכרתי ואחר כך בחורש, ההולך תחת שמש, לוהדת בניר, ובחוצב המפרך חלמיש ירושלים. החלוצים. אלה, גדוד העבודה, זה המשיח. הוא היה כה קרוב, היה פה. כביעבוע היין מקד אלי כוס, כן שמעתי, לביעבוע דמו. אני שמעתיו מדלג מנהר אלי הר, כי צבי וכיעל פסיעותיו על כל סלע גבוה. אך אל הור הר הבית, לא בא. זה ההר היחיד שעליו לא דרך ברגליו. הוא הגיע רק עד המבוא, רק עד סף המלכות. ושם הרוכלים מצאו, בהוד יקוד כעס, וברעמת קרניים בוערת סביב הגולגולת, ובמפתח האש בידו לשערי המקדש, כחוק המשיח. ויקבלו את פניו שם, בלעד ובחחש שפתם העברית הרוכלים. מה הגידו לו אז? אני שמעתי אז על מה הגידו. התמונה כמובן מתכתבת עם סיפור ישו שעולה להר הבית, ושם החלפנים מקבלים את פניו בכניסה, והוא הופך את השולחנות שלהם. הוא מזהה את הדמיון שבין את הפער העצום שבין הלהט המהפכני של הציונות והתרגום שלו לשפת יום-יום קטנה, לפרקמטיה, לפרוטות. מה הוא רוצה מהרוכלים, יהודי, בגלות, אין לו, הוא חי מן היד אל הפה, הוא מוכר בפרוטה, מוכר בפרוטה, ומשהו, ככה, זה מה שיש לו, הוא לא תעשיין, הוא לא חקלאי, הוא לא... זה מה שיכלו יהודים במזרח אירופה לעשות, אבל כשההנהגה מתנהגת כמו רוכלים, כשהם מאבדים את הקשר עם התמונה הגדולה, עם הלהט המהפכני, ומחפשים בדיוק מה יהיה המקור הכספי לכל זה וזה, ואם אין להם כרגע עוד $1,000, אז הם לא יביאו עוד עולים כדי לא להכניס אותם למצב של חוסר עבודה. הוא צביע מהפכן, הוא רוצה שיבואו כמה שיותר יהודים, ושהמצב יהיה כמה שיותר קשה, כי זה יגרום למהפכה בארץ, זה תפיסת השלטון בכוח, אם תרצה. אבל האוכלים, אותם שבשירים אחרים קורא להם סנבלטים, ומה הם אומרים לו? בשיא הציניות, בשיא הלעג, שגית ההלך. בכל... זה חזון שווא, מלכות ירושלים, ובכל דור הננו כך עומדים על הסף ללמד בינה על החוזים השוגים. תקשיב להם טוב, ירושלים צריכה דוד עשיר, שק תבין ותקילין, לבנות בבתים ולסחור, לאכול ולשתות, בלי מקדש אלוהים על ההר, ובלי כס למלכנו דוד, ובלי שלטי גיבורי. תפסיק עם המילים הגדולות האלה. עם השורה הזאת מתכתבת כמובן, עם האינטרנציונל הסוציאליסטי, לא אל, לא מלך, לא גיבור, בלי מקדש אלוהים על ההר, ובלי כס למלכנו דוד, ובלי שלטי גיבורים, אנחנו לא צריכים את כל הדברים האלה, זה טוב באמת. סליחה,
הדברים האלה טובים כשהם בעד מהפכה קומוניסטית ברוסיה. לא אצלנו. ירושלים צריכה עגל פז, ולא דמות בר גיורה, אני ואביון, בר חזון ובר חרב. ירושלים צריכה דממה וזהב ודממה. ירושלים כמובן במובן של שיבת ציון. ולא רק היא השלט הבריטי בחומת העיר. ולא רק היא ערב במרום הר, ואנחנו בעמק. עד היום. בנת ההלך. בסדר, אז הבריטים שולטים, מה רע בזה? יש מי שדואג לנו, שמגן עלינו. בסדר. אין להם משהו מתוכם שתובע עצמאות וריבונות. והיא כי סיימו דברם וצחקו אז, התעוות המשיח. כמי שנחתך בסכין. גם אני התעוותתי כמי שנחתך בסכין. אילו קמו עליו בסכין ודקרו בו בלב, וזינק עם סכין בליבו מעל לגופיהם, אחיין בלעג דקרו. ניצחו אזי, הרוכלים. צריך לזכור איך הרצל דיבר בחרדה אמיתית על הלעג שמופנה כלפיו, הוא מבין שמשיח קיים בזכות האמונה בו, ואפשר להרוג את האמונה הזאת כשלועגים לו. ואני שמעתיו שואל בדם פה, ואיים הדורות שחיכו לבואי, שקראוני מרומא, משער הקשת של טיטוס אל סף המלכות, גדות החורבן שמשיח ממתין מתחת לשער טיטוס לפקודה לצאת ולגאול את ישראל. ואני שמעתיו גומר, אין איתי הדורות, אבוי לי, אבוי. ואבוי לך ארצי בשני עברי הירדן. משיח מנוצח, עכשיו הוא מתחיל לנדוד, הוא נעלם. הוא איבד את האמונה ביכולתו לגאול את ישראל. ויש את המשיח, ויית את דרכו, ואלן, לא יודע אני, לא יודע אני, המספר, הוא שוב חוזר לספר לילד. אולי הוא התן המיילל פה בחרמי קנה, ואולי הלך לו לבדידות בבודד מכל מבצרי העולם, למבצר מצדה, ושם הוא יושב בלי כסות. השרב בו דולק, והגוף כוסטיף, הוא יושב, וכנסת גבובים, לוקקים בשוטט. הוא יושב, והלל מצווה לרוחות ערבה להעלות ממי ים המלח המת, ולנשוף בנחיריהם עלי פצעיו של האיש המוזר היושב. תזכרו את התיאור הקודם שלו, כמה הוא דינמי ומדלג מהר אל הר, כי צבי וחייל. ופה הייתה הבגידה, היה הלעג, והוא סטטי, הוא יושב, הוא כבר לא, הוא לא זר. אז הוא מעלה אפשרות אחרת שמחזירה את המצב אל עצמו כמשורר. אולי לא. אולי בי הוא נכנס, הוא יושב בצלעות, ולוהט וזוהם ונוהם כדיבוק הארי. ואני לא מגיד לאחר מחבואו בצלעות. אני מאכילהו בשר מן החי, ומשקהו דם טוב מן יין, ואני מנגן לו בעומק מאוד עלי צ'לו קינות וסליחות ותפילות מאבות אבותיי. ובצאת לבנה כפני הנבואה בין זיתים, אני מנגן לו בעומק מאוד על עוגב, יפה היא, יפה ירושלים שלך הנצחית, בהוד לבנה כבלילות מלכות בית דוד, ודורות ישראל עטופי תליתות ובנוגע מפחיד בראשם, אני רואה מחכים למאסף. הוא מנסה לשכנע את המשיח, לתת לו מקלט בגופו, לארגן קבוצה שלא איבדה את האמונה בגאולת ישראל. להגיד לו, העם מחכה לך, דורות ישראל מחכים לך, זה רק ההנהגה בגדה. עדי סמרמורת סומרת דק דק בשוקיי, ועומקים לחיי וצדעי אז וחם בעיניים, והוא בצלעות מתייפח. תמונת הסיום? אולי לא.
אולי הוא היה זה אשר על בדמות נשר מנחל קדרון, ואף. אג עיגול על פני הר הבית, ויבק. אני ראיתי אותו אג עיגול ושמעתי בכיו, אוף בוכה. ואמרתי אזי, אוף בוכה? האם זאת אחרית התוחלת, עיגול הפרידה, הסיום? משיחיות ישראל בדמות אוף, מהר הבית נפרדת. טוב היה אופל הים, אף בלי משק כנפיים והיא כה אפל. אולי לעיר טיטוס, לקשת השער, שם שר, שוב גוף לא נראה, בכבליו לאלפיים שנה, ובראשו לעומקו לתוך באר הדמים העברית, כחוק המשיח. שוב לאלפיים שנה? מי יודע אם לא? עכשיו, השיר הזה הוא שיר פסימי נורא. העם דחה את המשיח. לכאורה, גמרנו, החמצנו את ההזדמנות. אורי צבי חולם את השיר הזה, מתעורר בבכי, רץ לרב קוק, לרב אברהם, יצחק, הכהן קוק, מספר לו את החלום ושאל אותו, מותר לכתוב דבר כזה? כלומר, זה לא יגרום לייאוש נורא? הרב קוק אומר לו, חובה לכתוב וחובה לפרסם. כי השיר הזה עשה למאות אנשים, לא הרבה יותר, מה שעשה לאבא שלי. כלומר, זו ההזדמנות האחרונה להחזיק במשיח, במשיחיות הציונית כאן, ולא לתת לו להיפרד לעוד אלפיים שנה, ולא לאבד את הסיכוי. אחת התמונות שתמיד מרגשות אותי כשאני רואה איזה, את התמונה של היהודים בשער טיטוס, למחרת הצהרת כ"ט בנובמבר של האום, התכנסו בלי פקודה, בלי ארגון, אל שער טיטוס, נבוא ולהגיד, אנחנו בדרך חזרה. אורי צבי בשנתו האחרונה, בשנתיים האחרונות שלו, שקע כבר בתרומות האלצהיימר. איבד קשר עם הסביבה, עם המציאות, רק לכאורה, כי איזשהו שעון פנימי תקתק בו. בהי באייר. הוא נפטר, אם נכתוב, אם נשב יום אחד לסדרת הרצאות, ננסה להבין גם מה זה מנוחתו כבוד על המצבה, אבל הוא קבור בהר הזיתים, ואבא שלי לידו. תודה רבה. פרופסור אריה אלדד, תודה רבה לך על הרצאה מרתקת, ואני יכול להעיד שזו הפעם הראשונה בכל תולדות ז'אבו ברשת, שלא רק שלא הפסקתי או לא עצרתי מרצה, אלא לא חשבתי אפילו להרצות. אני לא יודע אם היו חולפות עוד אלפיים שנה אם לא הייתי עוצר, אבל ההרצאה המצוינת היא באמת על דמות מרתקת, שבוודאי לי, שלא נולד בתנועת לא ביתר ולא בתנועה רוויזיוניסטית, על דמותו של איש ענק, היא מחדשת הרבה מאוד על היבטים, כולל בהיבט של נקודות ציון מאוד משותפות, בינו לבין זאב ז'בוטינסקי שהזכרת, אמנם בקצרה, אבל אם אני בא ולוקח את ראשית דרכו, ואת הדמות שהשפיעה עליו, לפחות לפי השיר בית אמי, דמות האם, הרי אצל ז'בוטינסקי, דמות האם ואחותו ורעייתו, היו דמויות מאוד מאוד משפיעות, אנחנו בואכה יום האישה הבינלאומי, ונעסוק בכך גם בז'בוטינסקי, בזכויות האנשים. ולאחר מכן, כשאתה רואה את המשך ההתפתחות והיצירה שלו, אם בגיל 16 הוא כותב את השיר הראשון בעברית, גם זאב ז'בוטינסקי, בתקופה הזו מתחיל בעצם ביצירה העיתונאית, בהמשך ביצירה הספרותית וכו' וכו'. במלחמת העולם הראשונה, אורי צבי גרינברג מתגייס לצבא האוסטרי. זאב ז'בוטינסקי נלחם על הקמת הגדודים העבריים ומצטרף לצבא הבריטי. ולאחר מכן, הטוויסט וההיפוך בהכרה של ז'בוטינסקי, בכך שהבריטים לא מתכוונים לממש את הבטחותיהם, פוגש את אורי צבי גרינברג, שנחיקה של
מחיקה של תנועת העבודה, מחובק על ידי ראשי מפאי ועל ידי העיתון דבר, הופך לאחר פרעות 1929, שעליהם ומפניהם מטריע זאב ז'בוטינסקי, ולאחריהם גם הוא וגם אורי צבי גרינברג, מותחים ביקורת מאוד כבדה על ההנהגה של היישוב, על המדיניות המתונה, כאשר אצל זאב ז'בוטינסקי זה בהמשך לקו שמתחיל עם הפרישה שלו מההסתדרות הציונית ב-1923. כנ"ל גם האלמנטים של הנידוי, הנידוי של אורי צבי גרינברג על ידי תנועת העבודה, שבשל כך הוא גם עוזב את הארץ בהמשך, זאב ז'בוטינסקי שחווה את הנידוי ואת ההתמודדות הזו, והנבואה, הנבואה שלא רק בשירת הנבואה, אלא גם בקריאת המפה הפוליטית, ההיסטורית, הקו המשותף הזה בין זאב ז'בוטינסקי, שכבר בסוף המאה ה-19, חוזה בדרכו את השואה ומטריע לאורך עשרות שנים מפניה, בוודאי בעשור האחרון שלפני מלחמת העולם השנייה, אורי צבי גרינברג, שחולם כבר בשנות ה-20 על הקטסטרופה ומזהיר וכותב עליה גם בשירה. והנבואה גם להמשך, לקראת מלחמת העולם השנייה, והחוויה הקשה הזו, כולל החוויה של הפוגרום בלבוב, שהיא חוויה משותפת גם כן, כי אחד הדברים המאוד משמעותיים אצל בהתפתחותו הפוליטית והמדינית של זאב ז'בוטינסקי, זה הפוגרום בקישינב ב-1903, אז אצל אורי צבי גרינברג זה הפוגרום בלבוב. והקו המשתף הזה והמכונה, והקו המכנה המשותף גם עם אבא אחי מאיר והתנועה הרוויזיוניסטית, בוודאי ובוודאי. אז אני לא יודע אם יהיה לנו כאן מקום להרבה מאוד שאלות, אבל אני כן רוצה לשאול שאלה. סך הכל, אורי צבי גרינברג אמנם מונצח בכמה מקומות בארץ, בעיקר בכמה רחובות, יש את בית אורי צבי גרינברג, אבל במידה רבה גם הוא נדחק הצידה. גם הוא, גם שירתו, גם יצירתו, גם אם יצאו הרבה מאוד ספרים, גם ישנם הרצאות של... לדעתי לפחות, לשמוע על אורי צבי, על אורי צבי גרינברג, לדבר עליו, לעסוק בו. אז אם אני טועה, אני אשמח להיות טועה. אם אינני טועה, אם תוכל ככה לתת איזשהו פענוח שלך, לפער הזה בין הגאון והדמות המוכשרת הזו, שהייתה גם איש פוליטי, נביא בדרכו, שירה נבואי, לבין העובדה שלפחות לדעתי יש מעט מאוד עיסוק בו. והממסד... שהיה ממסד שמאלי בארץ בשנות ה-30, ודאי הטיל עליו חרם ונידוי, ולא פרסמו אותו ולא נתנו לו להתפרנס, אחרי ספר הקטרוג והאמונה, ששם הוא מקלל אותם, אני יכול להבין. הממסד הזה עשה לו רהביליטציה אחרי רחובות הנהר, בשנות ה-50, קיבל פרס ישראל, הקרא של הממסד. אבל זה... נשאר מצומצם בקהילה הספרותית האקדמית. מי שקרא את השירה שלו היו רק הרוויזיוניסט, רק אנשי ימין. אחרים לא הכירו ולא ידעו ולא למדו, רק ידעו לצטט שהוא קילל אותו. המרתק הוא שאם ז'בוטינסקי זכה להכרה ממלכתית בשנים שלאחר מכן, ובוודאי לאחר שהליכוד עלה לשלטון ובגין עשה את המהפך, בגין לא סלח לאורי צבי את זה שב-49 הוא מכניס אותו לכנסת כחבר הכנסת הראשונה, נותן לו כבוד, הנה גם לנו יש סופר ומשורר ענק. ואורי צבי אחרי שנה מכיר את בגין והולך, ומותח עליו ביקורת קשה מאוד, ולא רוצה להיות עוד פעם בחירות בכנסת הבאה, לא עולה על דעתו. ולכן הוא גם לא זכה לגיבוי מהממסד הימני לאחר המהפך. אז הוא, בעניין הזה של רחובות וכיכרות והיכלות, נותר כריח מכאן ומכאן. הבעיה היא שהשירה שלו באמת מורכבת מאוד וקשה. השירים שהם יותר פשוטים וקלים להבנה, כמו השירה הפוליטית, היא מאוד, בוא נהיה פוליטיקלי קורקט, שנויה במחלוקת. השירים האחרים הם עמוקים וקשים, לא פשוט לפענח אותם. ולכן מורים לספרות שגם ניתנה להם האפשרות לבחור גם שיר של אורי צבי במסגרת הכנה לבגרות, הלכו לרביקוביץ' שיותר קל להסביר אותה, או ללאה גולדברג שיותר קל להסביר אותה מאשר
את אל סעיף סלע איתם של אורי צבי, שהוא קשה לעיכול, קשה להבנה, בוודאי אל רחובות הנהר. ולכן, ואולי הדבר הכי גרוע שיכול לקרות למשורר בסדר גודל שלו, אי אפשר להלחין אותו. אי אפשר לזמזם אותו, אי אפשר לעשות ממנו ליל חנייה. אלו, אלתרמן לא היה ידוע לרוב עם ישראל אם אי אפשר היה להלחין אותו והשירים שלו הפכו ללהיטים. כי הוא משורר ענק שגם אפשר לשיר אותו. ואורי צבי, משרד הבריאות אוסר על הלחנת שירתו, כי זה לא דבר שאוזן האנושית מסוגלת, היו ניסיונות. אבל לא למאכל אדם לטעמי, ולכן הוא לא זכה אפילו להכרה דרך הפופולריות של שירים מושרים, ורדיו, ומוזיקה. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לוותר על הכרת השירה העצומה. לא, חלילה שלא, והנה אתה רואה אנחנו עושים את זה. יש לי תחושה גם שבהמשך גם לדברים שנרקחו לפני, וגם אמירה שלך, שאולי זה באמת אכן תהיה הרצאת מבוא, שיש לנו כאן הזדמנות לא רעה, משום שכפי שציינת לקראת סוף ההרצאה, הצג נפטר במאי 1981, במאי 2021, בעוד כחודשיים, אנחנו נהיה למעשה במועד הציון של ביורצייט, ב-40 שנה לפטירתו של הצג, ויש לי תחושה שלאהוד יש ככה התחברות לרעיון הזה של סדרת ההרצאות, אנחנו צריך לסגור את זה גם עם אסף וגם איתך כמובן, אבל יש לי תחושה שאתה נתת כאן בסיס לתאבון של עוד, כי נגעת רק על קצה המזלג בשירתו ובעולמו המורכבים של הצג, שיש לו הרבה מאוד פנים. הזכרת את מנחם בגין, שלא סלח לו. אני חייב לציין שגם בן ארי ז'בוטינסקי, בנו היחיד של זאב ז'בוטינסקי לבגין, הייתה תהום פעורה, למרות הקרבה העזה, למרות שבגין היה תלמידו של ז'בוטינסקי, אם כי יריבו הפוליטי בדרכו, בין בגין לבין ארי הייתה תהום פעורה מאוד מאוד קשה, שגרמה למשבר פוליטי דמות מה שאתה ציינת לגבי הצג. אז אלא אם כן תרצה להוסיף עוד איזשהו משפט סיכום, אני רק רוצה להודות לך, להזמין גם את הצופים, לקרוא, לעיין, לרכוש את ספריך עצים ושבבים, ספריך המרתק שיצא לאור במהלך השנה האחרונה, שגם אולי עליו יש סיבה לתת הרצאה, ואני, כמו שאני מכיר את אהוד, אז יש גם כוונות בנושא הזה. ובטרם אסיים, האם אתה רוצה לומר איזשהו משפט נוסף, אריה? אנחנו לא יודעים עד היום מה הטעם להכניס פרג לאוזני המן. אבל זה טעים, שיהיה לכם פורים שמח. פרופסור הילדד, תודה רבה לך. לפני שאני אחזיר את המיקרופון לאהוד, אז אני חושב שבשם קהילת מתג, אני יכול להודות לך על הרצאה שאם תספיק ככה לראות בצ'אטים, אתה תוכל לראות את ההרצאה המדהימה, ההרצאה מעולה, למדתי מההרצאה הזאת על הצג יותר מאשר כל הספרים האחרים והמספרים האחרים ששמעתי, האם ניתן לשמוע את ההרצאה הזו שנית, כלומר, כל סופרלטיב מיותר, ובכך ובפרק נחתום בהקשר הזה, אבל... תודה רבה. תודה ברוכה. אני רוצה להזמין אתכם, צופי מתג, לשני מפגשים איתנו במסגרת ג'אבו ברשת ומתג בשבוע הבא. וגם אותך, אריה, אם תרצה ואם יהיה לך זמן. ביום רביעי הקרוב, בשעה 5, יחד עם ערוץ הגמלאים ויד בן צבי, נקיים את אירוע ההשקה של החוברת החדשה של אתמול, כתב העת אתמול, של יד בן צבי, שבשיתוף עם מכון ז'בוטינסקי, הוקדשה החוברת החדשה, חוברת 270, לזאב ז'בוטינסקי, לראשונה בתולדות אתמול. אז הגיע הזמן גם לפרוץ את הפרצה הזו, ואתם מוזמנים לערב עיון, שהוא אירוע השקה מרתק, יחד עם הרצאות של פרופסור אריה נאור ואחרים, על דמותו של זאב ז'בוטינסקי, זה ביום רביעי הקרוב, 3 במרץ, בשעה 5 אחר הצהריים, מקוון ביד, בערוץ של יד בן צבי ובמתג. וביום שישי הקרוב, כאן במשבצת שלנו, של ז'אבו ברשת, אנחנו נהיה חלק מתוך שבוע הגדודים העבריים של מרכז ראשית בירושלים, שיחד עם שותפים אחרים, כמו מרכז בגין ומוזיאון בית הגדודים, במהלך השבוע הקרוב, יקיים שבוע מקוון של הרצאות,
על הגדודים העבריים, במלאת 100 שנה לפירוק הגדודים העבריים שפורקו על ידי הבריטים במאי 1921, ותוכלו לשמוע סדרת הרצאות לאורך השבוע, בערוץ מתג, ביום שישי הבא, ב-11:30. חג שמח, הרבה בריאות, תודה לך אריה, תודה לך אהוד, תודה לכם אנשי מתג. תודה רבה. אני דווקא רואה בעיה עם הסדרת הרצאות הזאת, כי הבעיה היא שעוד לא נקבע תאריך. אז אנחנו... זה פותרים בקלות, אהוד, זה אנחנו יודעים לפתור בקלות. כן, אני יודע, אני יודע. אז קודם כל, תודה רבה. תודה רבה גם כמובן לפרופסור אריה אלדד, תודה רבה למכון ז'בוטינסקי שהביא את ההרצאה הזאת בפנינו. ואני מבקש להזמין אתכם לקבלת השבת שלנו היום בשעה 2. תהיה קבלת שבת מעניינת, ומחר ב-8:30 בערב יש פה, תהיה באמת... בערב, גם כן בהקשר של חג פורים, במסגרת זוכרים ששש, המגזין שלנו, אנחנו נדבר על אימונים קוגניטיביים ברוח של פורים, אימונים קוגניטיביים ברוח הומוריסטית, איך אפשר בעזרת הומור לזכור ולהפעיל בצורה טובה יותר את המוח, אתם כמובן מוזמנים. אז תודה רבה לכם, ותזכרו ששש, 1:55, תיכנסו ל... לקבלת השבת שלנו, כדי שה... איך אנחנו אומרים, גדעון? הכרטיסן של זום לא יעבוד קשה מדי. אז תודה רבה. תודה גם לאסף. שבת שלום, מוזמנים להתראות. תודה, ותודה כמובן גם לאסף. וכמובן, אנחנו מאוד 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 נודה לכם עבור תמיכתכם, באמת, תמיכתכם מאוד מאוד חשובה לנו. תודה רבה, להתראות. ביי ביי. שבת שלום, כל טוב, ותודה גם לאסף ולבית אורי צבי גרינברג בירושלים, על השותפות גם באירוע הזה. תודה, תודה. ביי ביי. עכשיו נפתח את המיקרופונים, מישהו שרוצה להגיד שלום, להיפרד. המיקרופונים פתוחים, חברים יקרים. כן, האמת היא שאני קודם כל רציתי לאשר את מה שפרופסור אלדד אמר בסוף, שבאקדמיה כן לומדים אותו, אנחנו למדנו אותו בחוג לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב לפני שנים, לא יודעת מה עכשיו קורה, אבל גם רציתי, אני לא יודעת אם הוא עוד נמצא איתנו פה, כי רציתי... נמצא איתנו, אבל לא בשידור, זה נשמע לא טוב שמישהו לא נמצא איתנו. לא, אני ידעתי שאתה תגיד את זה. אני ידעתי שלא יכולתי לאכזב אותך. לא, כי זהו, כי פשוט הייתה לי שאלה מאוד חשובה אליו. בהקשר לדברים שהוא הציג, וטוב, בפעם אחרת. פעם אחרת, כן. רציתי להגיד שאני למדתי את אורי צבי גרינברג בתיכון, בלווינסקי, בשנות ה-60, וזה היה אחד השיעורים הכי מאלפים שהכרתי בספרות. רציתי להגיד תודה רבה שזכינו לשמוע את הפרופסור, זה היה משהו ייחודי. תודה רבה לאהוד ולאריק ולגדעון. זה פשוט זכינו. תאמר שזה פעם היה גם בסדר היום של קורסי המדריכים של ביתר, אבל זה לפני הרבה שנים, וכנראה גם הם כבר שכחו את העניין הזה. יש לי תחושה שאתה צודק. אני קיבלתי הרצאות יעלה רביד בקורס מדריכי ביתר, בשנת 65, אולי 64, איילה רביד, אני לא יודע, מעורבת בבית אורי צבי, אבל זה היו בהחלט דברים מרתקים גם אז, רק עברו מאז הרבה שנים. הצעה מעניינת ומרתקת. תודה. מעולם לא זכיתי להיחשף. רוני לימור, יש את שני מכשירים פתוחים, אי אפשר, זה לא עובד ככה אצלנו. לא, לא, את בדיוק סגרת את המיקרופון שלא משדר. טוב. פורים שמח לכולם. פורים שמח.
אפשר? אפשר, רק אם את רוצה. כן, מצביעה, מחכה לרשות. מאוד מאוד נהניתי מסעודת פורים. שהפרופסור כבר הלך, רציתי לדעת האם התאריך נבחר במקרה, כי זה לא במקרה שדווקא בפורים שמענו את ההרצאה הזאת. והמבין יבין. תודה רבה. כל טוב. תודה רבה. בשמחות. בשמחות. אוקיי, אנשים יקרים, אז אנחנו בפורים, ואנחנו שתינו עכשיו מיץ, זאת אומרת שמיצינו את ההרצאה. ירד כבוד הפרופסור, וירדו גם הרבה אחרים. אז אנחנו ניפגש בחמישה לשתיים. אוקיי, אז כל טוב לכם. להתראות. ביי ביי.